הטעות הכי גדולה שמקדמי אתרים מתחילים מלבקש. כתוב לי מאמר של 1000 מילה על X. התוצאה? תוכן משעמם, גנרי וחסר נשמה. הסוד ליצירת תוכן מעולה עם AI הוא הקשר. קונטקסט. תנו לו תפקיד. אתה מומחה פיננסים עם 20 שנות ניסיון. כתוב בטון סמכותי אך נגיש. אל תכתבו את הכל במכה אחת. בקשו קודם ראשי פרקים. אשרו אותם, ורק אז בקשו ממנו לכתוב פסקה אחר פסקה. וכאן נכנס החלק הכי חשוב. העריכה האנושית. AI הוא הטיוטה הראשונה המעולה שלכם. התפקיד שלכם הוא להוסיף את הנתונים העדכניים, הדוגמאות האישיות והרגש. גוגל מחפש תוכן מועיל. אם AI ימציא עובדות, הזיות, אתם בבעיה. לכן, תמיד, אבל תמיד בדקו את העובדות. תוכן הוא המלך, אבל העורך האנושי הוא המלכה ששולטת בלוח. בואו נמשיך לצד הטכני.